שמות, פרשת שמות. נושא השיעור שלנו, ביטחון בהשם. אנחנו ננסה לחבר את רעיון של ספר שמות, פרשת שמות, ביטחון בהשם, עם צעד 3 בתוכנית 12 הצעדים. החלטנו למסור את רצונותינו וחיינו להשגחת אלוקים כפי הבנתנו. ביטחון בהשם, נשאלת השאלה היא, מהו ביטחון בהשם? מה אני צריך לעשות שאני באמת ירגיש שאני בוטח בהשם? בעל חובת הלבבות בשער הביטחון א' אומר לנו, ביטחון בהשם הוא ביטחון שמה שלא יהיה, השם יעשה איתי טוב. מה שלא יקרה, הכל יהיה לטובה, וזה לא משנה אם אני זכאית או אני לא זכאית. למה? כי יש לי ביטחון מלא במידת הרחמים של בורא עולם, שהוא ידאג לי, וכל מה שקורה בחיים שלי, הוא יהיה לטובה. בא האדמור הזקן, הצמח צדק, ואומר, מהו ביטחון בהשם? ביטחון בהשם הוא הרעיון, תחשוב טוב, יהיה טוב. ביטחון בהשם זה לא רק להגיד, אני בוטח בהשם, הכל יהיה בסדר, ממש לא. מדובר בעבודה קשה ביותר, זהו תדר רוחני של שלווה פנימית, שאין לי חרדות, אין לי מחשבות, מה יהיה, איך יהיה, יש לי רוגע פנימי. כאשר אני מגיע לרוגע הפנימי הזה, שהכל יהיה לטובה, וכל מה שקורה בחיים שלי, אני לא אחראי לו. הוא הכל בידי שמיים שמגיעים לרמת התודעה הגבוהה הזו. הצמח צדק מבטיח לנו, תחשוב טוב, יהיה טוב. וכמו שדוד המלך מבטיח לנו, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. מהו אותה שלווה? זה האמונה. אם אני מתקבל לעבודה, זה לא שלי. אני עובדת אצל בורא עולם, הוא יחליט איפה אני עובדת. אם אני מרוויח כסף, זה לא אחריות שלי. העסק שאני עובד פה הוא עסק של בורא עולם, ולכן כל ההחלטות אני אעשה את הכי טוב שאני יכול, אבל אני שלב, כי אני יודע שאחרי שעשיתי את הכי טוב שאני יכול, העסק הוא של בורא עולם, והוא יחליט כמה אני מרוויח השנה. ילד, אתה עושה את ההשתדלות להיות ההורה הכי טוב, אבל אתה בשלווה ובתדר שהילד הזה הוא קודם כל הילד של אבא בשמיים, ואבא בשמיים יחליט. ומי שחי בתדר הזה מבטיח לו בורא עולם, שדוד המלך אומר, והבוטח בהשם חסד יסובבנו. אז איך זה בכל אופן קשור הביטחון בהשם לפרשת השבוע? בא רבי מלובביץ' ואומר, רעיון מקסים. כאשר מתואר שמשה רבנו הרג את המצרי, רשום וירא משה. למה היה צריך להגיד שמשה רבנו מפחד? בפרשת השבוע ללמד אותנו, ברגע שמשה פחד, זאת אומרת הוא לא חי בביטחון. בגלל שהוא לא היה בביטחון, מה הייתה התוצאה? וישמע פרעו, ופרעו רצה להרוג את משה רבנו. זאת אומרת, הוא חשב רע, היה רע. אם בא ללמד אותנו פרשת השבוע, תורה הקדושה, תחשוב טוב, יהיה טוב. ברגע שאתה מתמסר, כמו שצעד 3 דורש, החלטנו למסור את רצונותינו וחיינו להשגחת אלוקים כפי הבנתנו, מסירה טוטלית, ביטחון טוטלי ברמת תודעה גבוהה, שהכל בידי שמיים, באותו רגע יש לנו שלווה, ואז אנחנו חושבים טוב ומקבלים טוב. וכפי שדוד המלך אומר, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. שתהיה לנו שבת שלום, שבת של אהבה וביטחון בהשם. אוהבת מאוד אפרת.